תודה רבה. ערב טוב לכולכם. לפני שנתחיל, הדליפו לי שיש היום יום הנישואין 64 של אחד מהזוגות המשתתפים שלנו, משפחת קרזן, הרב רובי קרזן, ואני רוצה קודם כל לאחל בריאות טובה ומעולה עד 120 שנה, ולהמשיך עם גימטריה של 64, זה סמך דלת, זה סייאטה דשמיא, שהקדוש ברוך הוא יעמוד לצדכם עד 120 שנה. הערב אנחנו נדבר על נושא שהוא לא בדיוק התחום הספציפי המקצועי שלי, הפסיכולוגיה, על אף שבמשך החיים, בוודאי בתפקיד, לומדים על זה ולומדים להכיר ולזהות גם בעיות פסיכולוגיות וגם אם אנחנו מדברים על כיוונים מסוימים. יש באחד מן הזרמים של הפסיכולוגיה, זה פסיכולוגיה התנהגותית, בלועזית זה behavioral psychology, יש יחס לנושא הזה אצל חכמינו. זאת אומרת, הפסיכולוגיה המודרנית, שאנחנו מדברים על סיגמונד פרויד, הוא לא האבא של הפסיכולוגיה. חכמינו כבר מימי קדם, במאמרי חז"ל שונים, בגמרא, במדרשים, ודרך גדולי הראשונים, כמובן הרמב״ם ואחרים, עד עצם היום הזה, אנחנו שומעים על הסברים פסיכולוגיים לדמויות במקרא, גם לגבי עניינים של סתם התנהגות, איך שחכמים נתנו רקע וגיבוי לכל מיני תקנות וגזרות, שהרבה פעמים זה על רקע נושא של התנהגות של בני אדם, ואיך אנשים מתנהגים. הנושא הוא לא רלוונטי בהכרח לפרשת ויחי, שבת הקרובה, אבל זה כן רלוונטי לאיך אנחנו מתנהגים בעידן של מגפת הקורונה, כיוון שיש לא מעט דברים, כן סגר, לא סגר, חוקים, והשאלה היא איפה אנחנו בקטע הזה. בואו נבדוק את זה דרך המקורות, אחר כך נראה אם אפשר להשליך את הדברים החשובים האלו על הימים אלו. במקום מספר הראשון בדף המקורות, במסכת יומא, יש כאן משהו מאוד מפורסם. חלק גדול מהדברים יהיו מפורסמים, אבל אנשים לא שמים לב שזה עניין שחז"ל תפסו את עניין הפסיכולוגיה בגדול. הגמרא מדברת על כך, אמר רב הונא, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, אדם עבר עבירה פעם אחת, ואחר כך חזר על אותה עבירה, אז כתוב הותרה לו, זה הופך להיות מותר לו. שואלת הגמרא, הותרה לו? באמת? זה הופך להיות מותר בגלל שאדם עבר עבירה פעמיים, אז כבר בפעם שנייה זה מותר? אלא הגמרא אומרת, הותרה לו, סוק הדעתך, הייתי חושב שבאמת זה הופך להיות מותר? עונה הגמרא, אלא אם תגיד, נעשית לו כיתר. זאת אומרת, מבחינת האנשים, אחרי שכבר שברו את הקרח ועברו את העבירה, אז פעם שנייה זה כבר הרבה יותר קל. הרבה יותר קל לעבור את העבירה, ולכן מבחינתם זה לא היה, השד לא היה כל כך נורא, ואפשר באמת לעבור את העבירה הזאת, אתה רואה שהעולם לא התמוטט. הרבי מקוצק, רבי מנחם מנדל מקוצק, הוסיף על הגמרא הזאת, ואמר, למה הגמרא אומרת רק העובר בשנה, עובר וחזר על העבירה, מה מפעם שלישית? אז הוא אומר, פעם שלישית זה כבר מצווה, זה פעם שנייה זה כאילו זה רק מותר, אבל פעם שלישית זה בוודאי, זה כך צריכים להתנהג. כמובן חז"ל נתנו לנו להבין שיש בעיה של הרגלים, ואנחנו נראה תכף כמה מקורות איפה שהנושא של הרגלים משחק תפקיד, ועוד איך זה משחק תפקיד. ברמב"ם הלכות תשובה במקום מספר 2 מפרק ג', הרמב"ם מדבר על איך הקדוש ברוך הוא שוקל עוונות מול זכויות בראש השנה ויום הכיפורים, בשעה ששוקלים עוונות אדם עם זכויותיו,
אין מחשבים עליו אבון שחטא בו תחילה, ולא שני. יש מה שנקרא בלועזית first offender, זאת אומרת, אדם עבר את עבירה פעם ראשונה בחיים שלו. אז הרבה פעמים יש הקלה בעונש, או אפילו הקלה בכלל, שיוצאים רק עם איזו התראה, אבל לא ממצים את הדין לגמרי, על אדם שפעם ראשונה בחיים עבר עבירה. אפילו בחוקי תנועה, אפשר לראות את זה גם כן, לא תמיד שוטר יכתוב דוח על המקסימום, אם זה באמת הרקורד של הנהג הוא נקי. אז יש גם בתורה מושג כזה, פעם ראשונה. פעם ראשונה זה כאילו, לא שקדוש ברוך הוא מוכל מיד, אבל מוכן לעבור על זה, כיוון שזה לא הוא, זה לא הוא, הוא מעד, הוא נתקל באיזשהו בעיה ונתקל בזה, וזהו. אבל בואו נמשיך הלאה, כאילו. אז פעם שנייה גם כן, אבל פעם שלישית, אם אדם עבר אותה עבירה שלוש פעמים, אז הוא כבר יקבל את העונש גם על הפעם ראשונה והשנייה. זה מה שהרמב"ם אומר. נותנים איזושהי אוויר לנשום פעם ראשונה, פעם שנייה. אבל פעם שלישית זה הופך להיות רציני. זה מה שהרמב"ם מדבר. מורה סולובייצ'יק המשיך באיזשהו קו מעבר למה שהרמב"ם כותב כאן, והוא סבור, והוא חשב, שאם אדם עובר עבירה באופן מתמיד, זאת אומרת, זה לא שקם בבוקר ונתן את הדעת, האם לחלל שבת או לא לחלל שבת. בן אדם הזה כבר 50 שנה לא שומע שבת, אז הוא לא מקבל החלטה מדי שבת בשבתו אם לשמור או לא לשמור. אז הרב אמר, אותו בן אדם, העומס או עוצמה של עבירה מבחינה תיאולוגית בעצם יורדת. למה היא יורדת? כיוון שזה בן אדם שעובר עבירה ללא בחירה חופשית. למה אין בחירה חופשית? כיוון שאם בן אדם יתרגל לאיזשהו דרך של חיים, אז הוא כבר הקריב את הבחירה חופשית על, על, על במת הדרך שלו, ולכן יכול להיות שדווקא אדם שהוא עובר עבירה באופן מתמיד, אז היחס של הקדוש ברוך הוא אל אותו בן אדם יהיה טיפ טיפונת פחות מנגיד אדם שהוא בסך הכל צדיק, ועבר עבירה אחת. הלא חזר, כן מדברים על כך שהקדוש ברוך הוא מדקדק בקוסר של יוד על צדיקים. למה? כיוון שאין להם את הלוקסוס הזה של סריה של עבירות. לעומת זאת, אם בן אדם כן עובר עבירות באותה עבירה באופן מתמיד, אז העניין של הרגלים נכנס לתמונה, ולמעשה מערער על בחירה חופשית שלו, עד כדי כך. זה יסוד שהרב סולובייצ'יק דיבר על זה פעם לפני יום כיפור, על המושג בחירה חופשית בכלל, ואיך יכול להיות שבן אדם חוזר בתשובה בלי בחירה חופשית, ואיך הוא חוזר בתשובה עם בחירה חופשית, זה כבר מסע שלם. אבל לפחות הרעיון הזה של הרגלים, שהוא גורם לחישוב של עוונות וזכויות של בן אדם, הוא כן חשוב. עניין נוסף מופיע במסכת סנהדרין במשניות, של הנושא של הוצאה להורג, ארבע מיתות בית דין, כי ידוע, אני רק אגיד שכבר במסכת מכות, במשנה כתוב שבית דין שמוציא להורג פעם ב-70 שנה, זה כבר בית דין קטלני, חזל לא ססו להוציא לפועל ההוצאה להורג. מאידך, לומר שבשום פנים ואופן לא, אם אני לא טועה, זה רבי עקיבא שאמר, אף אנחנו מרבים שופכי דמים בישראל, זאת אומרת, אי אפשר מבלי להוציא להורג אף אחד, כיוון שאז כל הנושא של הוצאה להורג מאבד גובה לגמרי. אבל בכל אופן, היום כמובן הדבר הזה לא קיים, אין לנו את הבית דין של 23 דיינים, ומה שהסמכות בידי ממשלת ישראל דרך בתי משפט להוציא להורג, זה לא מדין בית דין אלא מדין מלכות. אלו שכמונו, שאנחנו מאמינים שבממשלת ישראל יש אספקט של מלכות ישראל, אז מדין מלכות הם כן יכולים להוציא להורג, ולכן כשהוציאו להורג את אייכמן למח שמו וזכרו בתחילת שנות ה-60, אנחנו לא ראינו בזה כמעשה שפיכות דמים, אלא כמעשה מוצדק מטעם כלל ישראל, והשליח ציבור זה היה מדינת ישראל.
והרבה אנשים אינם מודעים לכך שבספר חוקים של משפט הצבאי במדינת ישראל, שהבית משפט הצבאי יכול לגזור גזר דין מוות על מחבלים שהורגו יהודים. פשוט מאוד, זה קיים, החוק הזה קיים, אבל בגלל שיקולים כאלו אחרים, החליטו שלא להפעיל את זה. אבל זה קיים, זה קיים, ויש להם את הזכות החוקית לעשות דבר כזה. אבל אנחנו מאוד מאוד נזרים מעניין הזה. אבל כשלומדים את הדינים של הוצאה להורג, יש הרבה הרבה מוסר השכל שאפשר ללמוד מזה. יש מילה אחת שאנחנו כולנו שמענו בימים הללו, מאז תחילת פרוץ הקורונה, המילה עדר, כן, תסמונת, החיסון, חסינות של העדר. מה זה חסינות העדר? אנחנו יודעים שהם 60% מתושבי המדינה כבר מחוסנים או מחזיקים בנוגדנים לנגיף, אז הנגיף אין לו מה לחפש ולכן הוא ימות. הנגיף עצמו יעזוב. זה בסדר, חסינות של העדר. אבל העדר הוא דבר שהוא כן חשוב ורלוונטי לגבי הנושא הזה של דיני נפשות בישראל. במשנה במסכת סנהדרין, פרק שביעי, 4 מיטות נמסרו לבית דין, כתוב סקילה, שריפה, הרג וחנק. עכשיו, אוקיי, אנחנו מכירים את זה מהוידויים שלנו ביום הכיפורים, סקילה, שריפה, הרג וחנק, ואז כתוב רבי שמעון אומר, שריפה, סקילה, חנק והרג. רגע, על מה יש להתווכח? הם אומרים בדיוק אותו דבר, חכמים ורבי שמעון, אבל הסדר שונה. אז למה יש מחלוקת, האם זה 1, 2, 3, 4, סקילה, שריפה, הרג, חנק, או שזה שריפה, סקילה, חנק, הרג. זאת אומרת, 2, 1, 4, 3. מה יש כאן להתווכח? יש עבירות שהתורה אומרת זה סקילה, יש עבירות שהתורה אומרת זה שריפה. אבל כשאתה לומד אותם ואתה שם אותם על השולחן, לפי סדר מסוים, מה יש להתווכח על הסדר? אז הרמב״ם מסביר לנו שדרך הסדר המדויק אנחנו לומדים על חומרת העניין. חומרת העניין. ולכן עבירה שיש פה סקילה היא עבירה יותר חמורה מעבירה שיש פה רק שריפה. ועבירה שיש פה שריפה יותר חמורה מעבירה שיש פה הרג, ועבירה שיש פה הרג יותר חמורה מעבירה שפה חנק. ובא רבי שמעון ומערער על הסדר. למה? כיוון שלפי רבי שמעון, עבירה שיש פה שריפה היא יותר חמורה מעבירה שיש פה סקילה. ולכן זה לא סתם שיש כאן מחלוקת על סדר עניינים בארבע מיטות בית דין. הרגע מה שאמרתי עכשיו, והמשנה אומרת במשנה ד' במקום מספר 3, אלו הן הנסקלים. א', ב', ג', ד', יש רשימה שלמה, ואחר כך כתוב עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה זה מהנסקלים. עכשיו אנחנו פוסקים להלכה לפי שיטת חכמים בניגוד רבי שמעון, זה שהסדר המדויק הוא סקילה, שריפה, הרג, חנק, 1, 2, 3, 4. ואז אחת, זאת אומרת, האווירה הכי חמורה שיש. עבודה זרה, אני מבין למה עבודה זרה תהיה האווירה חמורה ביותר. שלילת עצם קיומו של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להמשיך הלאה עם יהדות. אז ברור שזה אחד מן החמורות. אבל הפלא הוא שבמקום מספר 4, במסכת סנהדרין פרק ט', ששם כתוב, אלו הן הנהרגין, זאת אומרת, אחרי שהמשנה דיברה על הנסקלים והנסרפים, מגיעים לאלו הן הנהרגין. אז כתוב, הרוצח, אדם ששופך דם, ואנשי עיר הנידחת. עכשיו, מה זה עיר הנידחת? עיר הנידחת זה אם יש מצב שאיזה מסית מגיע לעיר ומשכנע את כל תושבי העיר לעבור לעבודה זרה. אז אנחנו לא מדברים על עבודה זרה של הבודד, אנחנו מדברים כאן על עבודה זרה המונית של כל תושבי העיר. אז אתה אומרת שאתה חייב להשמיד את העיר הזאת טוטלית, ולא ידבק בה מאומה מן החרם, אסור לגעת וליהנות משום כלום מעיר הנידחת, ואז יש כל מיני הלכות על עיר הנידחת, שירושלים לא יכולה להיות עיר הנידחת, בגלל שאי אפשר להשמיד את זה, ובעיר ספר ליד הגבול לא עושים עיר הנידחת, בגלל שזה פלצה בביטחון של ארץ ישראל, אלף אחת הלכות על עיר הנידחת, עד שאתה לומד את התוספתא במסכת סנהדרין, פרק ט"ז, כתוב עיר הנידחת לא היה ולא נברא, זה, זה,
זה כמו בין סורה ומורה. יש עוד כמה דברים שחזל אמרו, זה בתור התורה, אבל בפועל, למה זה לא קרה? לא צריכים להיבהל עד כדי כך. ובכל זאת, צריכים ללמוד מזה משהו. מדוע כשאדם עובד עבודה זרה כאדם בודד, ותופסים אותו, והסירו אותו לפני כן, וזה נעשה בפני שני עדים, והביא אותו לבית הנשיא משושה, והשימו אותו, וחייבו אותו בעונש מוות. איזה מוות? סקילה. למה? עבודה זרה, הכי חמור. אבל אם אותו דבר קורה לאנשי עיר הנידחת, שבסך הכל מה הם עשו? הם עבדו עבודה זרה. לא אדם אחד, אלא 20,000 אנשים, תושבי העיר, כולם. אז נכון שמוציאים אותם להורי, אבל לא על ידי סקילה, אלא על ידי הרג. אז יש סקילה, שריפה, הרג חנק. הרג זה מספר 3. וההלכה רצתה להגיד לנו משהו. מדוע מוציאים להורי אותם 20,000, נגיד איזה 20,000 תושבי העיר, על ידי הרג, מספר 3 בהיארכיה, ולא על ידי סקילה, מספר ראשון. הלא בסך הכל זאת אותה עבירה ממש. והתשובה היא שחזל הכירו בפסיכולוגיה של ההמון. Mob psychology. אנחנו מכירים את זה בהפגנות למשל, שבן אדם בודד פרטי לא היה עושה דברים, אבל רואה שכולם עושים, יש איזה להט, שכולם רצים ככה לזרוק אבנים או לשרוף דברים, אולי, אז בן אדם פשוט נגרר אחרי ההמון. ואני זוכר בשנת 68 היו הפגנות גדולות בארצות הברית, ובבית משפט העליון בארצות הברית היה צריך לתת פסק, איזו הכרעה בנושא הזה, האם יש הקלה כשבן אדם נתפס כחלק מהמהומה הזאת של רבים, לעומת בן אדם פרטי שעושה עבירה. אז גם כאן ההלכה באמת אומרת שאם אותם אנשים עבדו עבדה זרה שהם חלק מעיר הנידחת, פירוש הדבר שלא כל אחד ואחד פתאום הפך להיות פילוסוף ותיאלוג והגיע למסקנה שקדוש ברוך הוא לא נמצא ויש אלוהות בעץ אשרה וכן הלאה. לא, פשוט מאוד, הוא פשוט נגרר אחרי האקשן הגדול שהיה שם, ולכן יש הקלה מסוימת, בזה שמוצאים להורג על ידי הרג בלבד, ולא על ידי סקילה. מזה אנחנו רואים שחזל בהחלט הכירו בעניין הזה של ההתנהגות של בני אדם, הדבר הזה עלול להשפיע על עונש שלהם. עכשיו הנושא של הכרה בתת מודע של אדם. אנשים חשבו שאולי פרויד גילה את התת מודע, חזל ידעו על תת מודע גם כן, והנה יש הוכחה טובה. אני חייב לומר שזה לא גיליתי בעצמי. היה לי מנהל מחנה קיץ בארצות הברית, שהוא במקרה היה גם פסיכולוג, אז הוא פעם נתן איזשהו שיעור והזכיר את זה עובדה שחזל גילו כבר מזמן את העניין הזה של התת מודע, subconscious. אז הגמרא אומרת, מסכת ברכות, תשמע, בואו, הגמרא רצה להביא את זה לאיזו הוכחה, מת אביו והוא יורשו. זה מצב שאדם אביו נפלח לעולמו, אבל אביו היה מולטי מיליונר, ואתה בא בתור לקבל את הירושה. אז נכון שאתה מתאבל, אין שום ספק בזה, אתה מתאבל לעבוד אביך. אבל בו זמנית, אתה גם כן קצת שמח, שעכשיו כל התוכניות שלך לקנות זה ולנסוע ומה לא, ולהשקיע באיזה עסקים, או פתאום על מגש כסף, אתה מקבל מיליונים. אז איך אתה מגיב לדבר כזה? אומרת הגמרא, הוא חייב בשתי ברכות, ברכת דיין האמת, על זה שנפטר אבא והוא באבל, ושנית, הוא צריך לברך הטוב והמיטיב. הגמרא אומרת, מתי הוא מברך הטוב והמיטיב? הוא צריך לחלק את הירושה עם שאר אחים. אז הוא לא המקבל היחידי של הירושה. אבל בוא נגיד שהוא המקבל היחידי של הירושה, אז במקום הטוב והמיטיב הוא מברך שהחיינו. הנה, הבוקר ראש ממשלה בירך שהחיינו, כשיונתן פאול פולארד ירד מהמטוס, ובצדק. אז שהחיינו מברכים על רגע של שמחה. הבן אדם הזה הוא לא שמח. הוא לא שמח שאבא נפטר. הוא היה מעדיף שאבא ימשיך לחיות,
את הירושה יקבל עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 10 שנים. אבל אבא מת, ועובדה, אז הוא מתאבל, מברך דיין האמת, אבל בתת מודע, הוא עושה שמח. לא שכלפי חוץ הוא עושה שמח, להפך, כלפי חוץ הוא בוכה, הוא קורא בגד. אבל בפנים, בעמוק עמוק בפנים, יש כאן איזושהי יותר מניצות של שמחה, המחייבת ברכת הטוב המיטיב, או ברכת שהחיינו, תלוי אם הוא היורש היחידי, או צריך לחלק את הירושה עם אחרים. זה ברור מעל כל ספק שחזל באמת היו רגישים לכך, שבתוך בן אדם יהיה במצב נפשי שלו, יש גם תת מודע. אגב, תת מודע אפשר, אני יודע שיש זמנים בפסיכולוגיה שעושים איזה נושא של חלומות. צריך רק להסתכל בפרק 9 מסכת ברכות, יש כ3 עמודים שלמים על פתרון חלומות. אדם חלם דבר כזה, מה זה אומר? אני חושב שאפשר לכתוב לזה דוקטורט על פסיכולוגיה מודרנית, מה חז"ל חשבו על החלומות האלו, ומה היו הכיוונים של החלום שנתנו לחז"ל לומר שאם אתה רואה כך וכך, אתה תזכה לכך וכך. הרמב״ם היה מודע לעוד צד של הפסיכולוגיה המודרנית, וזה הטיפול, הרפיה של לאנשים בדיכאון. קודם כל הרמב״ם זיהה את הדיכאון. לא צריכים להמתין לפסיכולוגיה מודרנית לדעת מה זה דיכאון. זה לא נכון שאנשים לא ידעו מה זה דיכאון, חשבו זה דיבק. ואלה שראו את המחזה דיבוק וקראו את הספרים על דיבוק, החזל ידעו שיש אנשים שנקלעים למצבים שמה שאנחנו קוראים היום דיכאון, דפרסיה, והשאלה היא מה עושים עם זה. אצל הרמב״ם לנושא של דיכאון היה שם טכני, מרה שחורה. הוא השתמש בזה, הוא וגם אחרים בימי הביניים. הרמב״ם רוצה להציע לנו מה עושים אם בן אדם נקלע למצב של מרה שחורה. אני קפץ לי מקום מספר 8 כאן, וזה מופיע ב8 פרקים. 8 פרקים זה מעין מבוא והקדמה לפרקי אבות. הרמב״ם כתב פירוש המשנה. מסכת אבות שייכת למשנה. לפני שהרמב״ם מתחיל לפרש את מסכת אבות, הוא פותח את דברו ב8 פרקים של הקדמה. זה כמו הנואם הגדול שקם ואמר, תרם שאני אדבר, אני אגיד כמה מילים. אז הוא רוצה להגיד כמה מילים לפני שהוא יפרש את מסכת אבות, אבל המילים הגיעו ל8 פרקים שלמים. בפרק 5 של 8 פרקים, ששם הוא מדבר על נושא של בריאות הנפש, ממש כך, כיוון שהוא חושב שאם מסכת אבות עוסקת בעניין של התנהגות, אז זה לא מספיק רק לקרוא את המאמר חז"ל ולנסות להתנהג על פיו, ואפשר לשאול את עצמנו, ומדוע אנשים לא מתנהגים. הסיבה שחז"ל כתבו מה שכתבו בפרקי אבות, זה בגלל שחלק מהאנשים אינם מתנהגים על פי כללי פרקי אבות. אם כולם היו בסדר עם מה שנקרא פרקי אבות, לא היה שום צורך לכתוב את פרקי אבות. אז כתבו את זה בגלל הצורך. והרמב״ם רוצה לתת לנו קצת רקע להתנהגות של בני אדם, ואתה רואה שהרמב״ם לא רק רופא גדול, אבל בזמנו של הרמב״ם הוא היה קולבוינק, הוא לא רק הכיר את הרפואה מזווית של פרמקולוגיה, מתרופות ואבחון מחלות וכן הלאה, אלא גם מצד הנפשי, הרמב״ם מבין מאוד ממש את הנושא הפסיכולוגי עמוק עמוק עמוק. אז הרמב״ם אמר שמה נעשה אם בן אדם נקלע למרה שחורה, והרמב״ם ידע על מה הוא סך. כשהרמב״ם בהתחלה היה במצרים בגיל 30 עד 35, הוא מקבל תקציב, אפשר לומר, או מלגה מאחיו הבכור, שהיה איש עסקים בבינלאומי, על אוניות מהודו. וקרה אסון גדול שיום אחד בסערת בלב הים, הודו, האונייה שלו טבע, הוא וכל הסחורה שלו, ואחיו לא חזר. והרמב״ם היה ממש מצב
כלכלי על הפנים בלשוננו. הציבור, הקהל רוצה לפרנס אותו, אבל הרמב״ם פסק שהוא לא רוצה לקבל פרנסה מהקהל, בסדר? אבל הוא כותב שהוא שכב שנה שלמה בלי לקום, הוא היה משותק. הרמב״ם היה משותק, הוא סבל מדיכאון עמוק. אז הרמב״ם ידע מה זה. ואז, אבל הוא גם כן ידע שיש אנשים שבסך הכל החיים בסדר, אבל קורה שהם עכשיו בדאון כזה, יש דברים שלא הולכים לו טוב, הוא עצוב, וקשה לו מאוד לתפקד, קשה מאוד לקום בבוקר, אז הרמב"ם מציע תוכנית, פשוט איזה פרוגרמה מאוד מאוד מודרנית, אני חייב לומר, וזה נכתב לפני למעלה מ-800 שנה, 850 שנה, אז הוא אומר, וכן אם התעוררה עליו מרה שחורה, אם באמת במקום מספר 8, אם אדם נקלע במצב של דיכאון, יסירה, איך אפשר להסיר את המרה שחורה? בשמיעת שירים ומיני נגינות, שישמע שירים ומוזיקה. זאת אומרת, אדוני, תלך לקונצרטים, תלך לכמה קונצרטים, או יש לך תקליט, או יש לך דיסק, תפעיל את הדיסק ותשמע מוזיקה, ובתיור בגינות, תצא החוצה, להתפרק קצת, לדברר קצת. התיור בגינות הם מאוד מאוד, בפארקים, זה מאוד מאוד יפה, ובמניינים נעים, יש הרבה יופי בארכיטקטורה של מבנים וכן הלאה, ובישיבה עם צורות נאות, תלך לגלריה באיזה מוזיאון של אומנות, וכי יוצא בזה ממה שירחיב הנפש. הוא אומר, זה עושה לי טוב, לעשות דבר כזה פעם בחודשיים, איזה יופי. מה אמר הרמב"ם מדבר כאן? חופש, על הצורך פשוט לשנות כיוון, ולצאת מהשגרה. השגרה לפעמים משעממת, ולכן זה מכניס את בן אדם לדיכאון, אז תצא מזה מדי פעם לפעם, בין אם זה פעם בשנה, פעמיים בשנה, תעשה משהו עם הזמן שלך, והרמב"ם נותן לנו תוכנית, תוכנית עם מה לעשות, זה מעניין מאוד, הקטע הזה ברמב"ם. אני חוזר למקום מספר 6, אנחנו לומדים משהו על רצונו של אדם, לעשות משהו בניגוד לרצונו. יש כמה דברים בהלכה שההלכה אומרת שחייבים לכפות. עכשיו, לכפות זה מילה לא יפה, במיוחד בחברה דמוקרטית. אנחנו לא אוהבים את המילה הזאת, כפייה. הלא, כפייה דתית, אוי, אוי, הסמה להזכיר. אז למשל, אם אדם חייב קורבן, אדם חייב קורבן חטאת, ולא רוצה, זהו. אז אתם יכולים להגיד, לא רוצה, לא רוצה, מה אכפת לך שהוא לא רוצה? הוא לא רוצה, זה בעיה שלו. אחרי 120 שנה, הקדוש ברוך הוא יטפל בזה, ומה העסק שלך? אז התורה אומרת, תוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. שקודם כל עלינו לעשות עד כמה שאפשר, למנוע שהזולת יעבור עבירה. זה, לא, זה, זה, זה בדין עריבות, שכל ישראל עריבים זה בזה. יש לנו אחריות הדדית, ולכן זה חשוב לנו, זה חשוב. אבל אם כבר בן אדם עבר את העבירה, שהוא חייב קורבן בבית המקדש, ועכשיו הוא לא רוצה סרבן להביא קורבן, מה אכפת לי? אז הוא לא רוצה כפרה. אז הגמרא אומרת, על מבוסס על הפסוק פרשת ויקרא, שצריך להיות לרצונו, הוא צריך להביא, לרצות להביא את הקורבן, כתוב, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. המשפט הזה הוא מאוד מאוד בעייתי. כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. אז רגע, מה זה כופין? אז זה יכול להיות אלימות פיזית, יכול להיות לחץ חברתי, כל מיני דברים על השיטות של כפייה. אבל אם בן אדם בסופו של דבר אומר רוצה אני, לכאורה הוא עדיין לא רוצה, אבל הוא רוצה שאתה תפסיק להרביץ לו. הוא תפסיק להפעיל עליו סנקציות. וזה מה שהוא רוצה, ולכן הוא מוכן לבלוע את הצפרדע ולעשות מה שהוא מבקשים ממנו לעשות, על אף שהוא אין לו עניין ל-
לעשות את זה. מה זה כופין אותו עד שהיא אומר רוצה אני? אז אתם יכולים להגיד, טוב, זה בית המקדש לא קיים היום, זה לא רלוונטי. ומה שכן רלוונטי זה דיני גיטין בישראל. הלא אדם חייב לגרש את אשתו מדעתו ומרצונו החופשית. ומה קורה אם בית דין מגיע למסקנה שאישה שטבעה את בעלה לגירושין בבית דין רבני, ואישה צודקת ב-100%, מגיע לגט, והבעל סבן, הוא לא רוצה לתת גט, למה? יש פרשת של סחיטה, הוא יכול להרוויח טוב טוב מזה שהוא מסרב. בסופו של דבר, האישה הזאת תסכים לתת לו את הדירה ואת האוטו ואת החסכונות, והיא תישאר ללא כלום עם הגט. והוא יצא מזה רוטשילד. אז הגמרא אומרת, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. בדיוק אותו לשון. והרמב״ם אומר לנו, בהלכות גירושין פרק ב' הלך הכף, מי שהיה נותן שכופין אותו לגרש את אשתו ולא רצה לגרש, בית דין של ישראל בכל מקום ובכל זמן, מקין אותו עד שיאמר רוצה אני, ויכתוב הגט והוא גט כשר. למה זה חשוב שהרמב״ם יפסוק שזה גט כשר? כיוון שיש מה שנקרא גט מאוסה. גט מאוסה זה גט שנכתב על ידי כפייה. אז השאלה היא אם אין כאן גט מאוסה. הלו כל הסיפור, כל הדיבורים על הנושא של הסכם תחום נישואין. אז הסכם תחום נישואין זה המצאה של השנים האחרונות של כמה רבנים חשובים שרוצים למנוע את המצב של סרבנות. ואמרו שהחתן וכלה יחתמו עם הנישואין על מסמך, שאגב יש איזה גב גיבוי חוקי לחלוטין וגם הלכתי, שאם יש תפייה לבוא לבית דין וצד אחד לא רוצה לבוא, אז יש כנס כספי שכמו המונה של המונית, רץ כל יום 1,000 שקל, 2,000 שקל, 3,000 שקל, זה כבר מגיע ל-10,000 שקל, אתה כבר בא, וזה העניין. אז יש רבנים שאמרו, רגע, אי אפשר לעשות דבר כזה, זה גט מאוסה, זה גט על ידי כפייה, הוא לא רוצה לגרש, הוא רק לא רוצה לשלם את הכנס, אז זה כבר הרבנים דנו בזה, אני רוצה להיכנס לזה כרגע, אני בעד הסיפור הזה של ההסכם תחום נישואין, אבל השאלה היא איך זה עובד, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, כשאנחנו חושבים שהוא באמת לא רוצה, זה רק העניין הזה של הלחץ, אם זה פיזי, אם זה חברתי, שהוא רוצה שתפסיק, תפסיק, די, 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 אז הוא מוכן לתת את הגט. מי שהבין את זה טוב, זה היה, הרמב״ם בעצמו נתן איזשהו הסבר, וזה כבר דבר שהוא בין השקפתי הלכתי לבין פסיכולוגיה מודרנית אפילו. הוא אומר שבעצם בזה שאדם הוא יהודי עם נשמה יהודית, הוא רוצה לקיים מצוות התורה. כל יהודי רוצה לקיים מצוות התורה. ואם יש איזה יהודי שלא רוצה לקיים מצוות התורה, אז כנראה יש מכשולים בדרך. והוא אומר שהמכשולים האלו נקראים בלשון חזל יצר הרע. המקין אותו, הלחץ הזה, מיועד לפגוע ביצרי הרע של בני אדם. פשוט צריכים לתת נוקאאוט לאותם יצרי הרע, שהם לא יישארו כבר בזירה, ומה יישאר? נשמתו הטהורה של היהודי שאומר רוצה אני. כיוון שכל יהודי רוצה להגיד רוצה אני, כיוון שהוא רוצה להיות ישר עם הקדוש ברוך הוא, ונשכן בשכל טוב בין הילדים וידם, הוא רוצה להיות ישר עם הקדוש ברוך הוא. אבל יש דברים מפריעים, אז צריך פשוט לטפל בגורם המפריע הזה. כך אומר הרמב״ם, בעם גדול בתורה ממאה ה-19, במאה שמחה הכהן מדווינסק, זה מליטה, והוא בעל האור שמח על הרמב״ם, ובעל משך חוכמה על התורה, משך זה מאיר שמחה כהן, ואור שמח, אתה שומע גם את שמו, מאיר שמחה. אז רבי שמחה כהן, בעל אור שמח על הרמב״ם, כתב, אתה יודע מתי זה עובד, מה שהרמב״ם אמר? שמקין אותו, נותן את הבוקס ליצר הרע, ובסופו של דבר, הרוצה אני הוא כן ואמיתי, זה רק אם החברה הכללית היא חברה דתית, שרוב רובו של החברה שומרי תורה מצוות.
אז אפשר לסמוך על זה שגם הוא רוצה. אלא מה? יש גברים שמפריעים. אבל אם רוב החברה היא איננה דתית, אז הכפייה הזאת מולידה למעשה תגובה נגדית, וודאי וודאי לא תשיג את המטרה המיוחלת. והאמת היא שזה חידוש גדול, שאמר בעל אור שמח, אבל מורי ורבי הרב אהרון ליכטנשטיין זצ"ל בישיבת הר עציון, יישם את הקטע הזה של אור שמח במאמר שהוא כתב לפני הרבה שנים, בשנת 66, על דת ומדינה במדינת ישראל, Religion and State, The Case for Interaction. קודם כל צריכים מילון לאנגלית כדי לקרוא את המאמר של רב ליכטנשטיין באנגלית. שם הוא מבסס את עצמו על הקטע הזה, והוא מדבר, אשר לאור שמח, הוא מדבר על בעיה של כפייה דתית בארץ, ועל חקיקה דתית בכנסת, ובאמת הוא חושב שבאותם נושאים שבלאו הכי תושבי המדינה שומרים, בין אם מגדירים את עצמם כדתיים או לא, הרבה הרבה אנשים שומרים על לא מעט דברים, על זה אפשר לעשות חוקים בכנסת כדי להגן על דברים, אבל על דברים שאולי רק מיעוט של תושבי המדינה, הציבור הדתי והחרדי שומר ורוב המדינה לא שומר, הוא חשב שהמחיר החברתי הוא עמוק מדי, כבד מדי, כדי שאנחנו נעביר את חוקים כאין אלה. צריך פשוט לחשוב על זה, זה לא כל כך פשוט. אבל בכל אופן, רואים שהרמב״ם גם כן תפס את העניין הזה, מה קורה בתת מודע של היהודי, שבסך הכל הוא רוצה להיות בסדר עם הקדוש ברוך הוא, ויש דברים שכלפי חוץ, שמפריעים לו להשיג מטרה זו. אני קופץ עכשיו לעניין של הרגלים. הרגלים, יש איזה מושג שחזל השתמשו בו, שנקרא חזי להצטרופה. זה הולך, אפשר לצרף, זה הולך להצטרף. זאת אומרת, אם אתה עושה משהו שהוא באמת קטן, זה שום דבר, זה באמת שום דבר. אבל כשאתה ממשיך לעשות את זה, זה מצטרף למשהו גדול ורציני, אז כבר אסור לקחת את הצד הראשון. ואי אפשר להגיד, טוב, מה שעשיתי עכשיו זה לא נורא, באמת לא נורא. והנה, הדבר הזה יוצא לדרך בדיון הלכתי, במחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש, בנושא של חצי שיעור. חצי שיעור זה בן אדם שאוכל פחות כזית למשל, שהוא השיעור מינימום, הנפח של כזית של מאכל, כדי לעבור עבירה. אז נגיד בשר חזיר, אז חצי שיעור זה לא 50%, זה משהו פחות מ-100%. אז חצי שיעור זה 1% עד 99%. זה נקרא חצי שיעור. השאלה היא אם חצי שיעור עשו מן התורה כן או לא. אז מה זה השיעור? השיעור זה רק לקבל מלכות בבית, זה עונש. אז רבי יוחנן אומר שלאכול חצי שיעור ממאכלות אסורים הוא גם אסור מן התורה, אבל אין עונש בבית דין. רק כשבן אדם אוכל יותר מכזית של בשר חזיר, יקבל עונש מלכות בבית דין. ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש אומר, לא, חצי השיעור זה מותר מן התורה, לאכול חצי כזית, נפח של כזית של חזיר, אין בזה שום איסור בתורה. ואז הגמרא ממשיכה, רבי יוחנן אומר, אסור מן התורה, למה זה אסור מן התורה, הסברה היא, כיוון שאם תאכל, בעצם כזית זה איסור, אבל אם תאכל את הביס הראשון, שזה הרבה פחות מהכזית, ואתה תהנה מהביס הזה, אתה תיקח עוד ביס, נו, עוד לא יאכלתי כזית, אתה תיקח עוד ביס, ועד שאתה מגיע לביס השמיני, כבר הגעת לכזית. זאת אומרת, אנחנו מפחדים, מהעניין הזה שבן אדם ייפול בפח. שתתחיל עם דבר קטן, זה ירוץ חזי להצטרופה. מי שאמר את זה, טוב, זה היה בקשר לאיסור אכילת בשר טריפה. עכשיו בואו נ... היום אנחנו משתמשים במילה הזאת טריף, שזה שם כינוי לכל דבר לא קשר. אבל טריפה
יפה זה ביטוי הלכתי טכני לגבי בהמה שאיננה מסוגלת לחיות 12 חודש בגלל מחלה או מום פנימי. זה נקרא טריפה. אם הבהמה סתם מתה, זה נבלה. אבל בהמה טריפה זה בהמה שאיננה מסוגלת לחיות 12 חודש. עכשיו, אנחנו לא מעבירים כל בהמה לפני השחיטה ל-MRI או תמונת רנטגן כדי לבדוק מה קורה באיברים הפנימיים, אלא יש כלל שרוב בהמות כשרות, אבל מאחר שיש חשש שאולי יש כאן משהו בתוך האיברים הפנימיים, אז מיד אחר השחיטה, השוחט הוא גם כן הבודק. שוב, שוחט הוא בודק, הוא בודק את הריאות, הוא בודק עוד איברים פנימיים, כדי לבדוק שהכל היה בריא ותקין, ואז הוא מכשיר את הבהמה לאכילה. עכשיו, בעל ספר חינוך אומר, והוא ניזון גם מהרמב״ם וגם מהרמב״ן מטעמי המצוות, שכל דבר שהוא אסור באכילה, הוא ממילא לא בריא לגוף. שוב, זה הדבר שצריך לבדוק את זה במעבדה, כדי לבדוק בדיוק מה קורה כאן. אבל מה? ספר חינוך אומר, שאם הבהמה היא טריפה, פירוש הדבר, יש כאן פתולוגיה מסוימת בתוך הרקמה של הבהמה, וזה יכול להיות לא בריא. עכשיו, אם הבהמה נשחטה שלא כהלכה, זאת אומרת, משהו זז, הסכין לא היה קטקין וכן הלאה, ופוסקים שהבהמה הזאת היא טריפה, אז לפני דקה הבהמה הייתה בריאה לגמרי. אתה רוצה להגיד לי שהחלקים של הבשר של אותה בהמה הם כבר פגומים מבחינה בריאותית? אז ספר חינוך אומר שני דברים. אין לדבר שיעור, אנחנו לא יכולים למדוד דבר כזה, ולכן הכל אסור. דבר שני הוא אומר, שאם אנחנו מסכימים שבסופו של דבר יהיה פגמים בריאותיים בבשר של אותה בהמה, אז אתה צריך להסכים שזה מתחיל באיזשהו מקום בקטן, ולכן הכל יהיה אסור. אני תמיד מביא את הדוגמה הזאת לגבי עישון בסיגריות. עישון בסיגריות, אנחנו יודעים שאדם שמעשן שתי קופסאות סיגריות ל-20 שנה, ממש כך, הוא מעלה את הסיכון לסרטן ריאות ב-22%. 22%. ואני יודע שיש איזה מישהו שישן 50 שנה והגיע לגיל 102. בסדר, קורה. אבל אנחנו מדברים כאן על נתונים. 22% יותר ממישהו שאינו מעשן. עכשיו, זה ברור לכל אחד שזה לא קורה אחרי שהוא מעשן את הסיגריה הראשונה שלו, ואני זוכר בתור תיכוניסט, אז אמרו הבתכנים שם בכיתה, מדוע לא מברכים שהחיינו על הסיגריה הראשונה שבן אדם מעשן בחיים? והתשובה הייתה, כיוון שלא מברכים בשירותים. ואיפה בדיוק הסיגריה הראשונה של תיכוניסטים? זה בדרך כלל באיזשהו מקום בשירותים. אז, אבל ברור שאף אחד לא ניזוק מהסיגריה הראשונה. אבל לפי התפיסה הזאת של הספר חינוך, ככה זה מתחיל. זה מתחיל ככה, ואז מפעילים את הכלל חזי להצטרופה, זה מצטרף, זה מצטרף, מצטרף, וההלכה באמת מפחדת מהדבר הזה, מאוד מאוד מפחדת מהדבר הזה. יש עוד דבר שנקרא בהלכה לא פלוג, לא פלוג אומר, לא מחלקים, זאת אומרת, יכול להיות גזירה מדרבנן על משהו, ועל קטגוריה של משהו, אבל בתוך הקטגוריה יש כמה דוגמאות שזה לא רלוונטי בכלל. אבל אנחנו אומרים שהגזירה תקפה לכל הקטגוריה. לא פלוג, לא מחלקים. כיוון שברגע שהוא מחלק, הוא מחלק, הוא מחלק, אז הכל הולך. דוגמה טובה זה האיסור מדרבנן לנגן כלי נגינה בשבת. אין בזה שום איסור תורה לנגן כלי נגינה בשבת. מה אסור כאן? הפחד הוא שיש למישהו גיטרה או כינור, אז הוא צריך לכוון את המיתרים. כיוון המיתרים זה תיקון כלי, זה איסור תורה. ואתה יכול להגיד, נו, נו, אני לא אתקן. אבל זה לא ככה. כל פעם שמוציאים כלי, הרבה פעמים, זה הדבר הראשון, אז מתקנים. אז לכן חז"ל אמרו, אין כלי נגינה בשבת, גזרה משום מתקן מנה, משום תיקון כלי. אחר כך אתה תלוי. תאמר, אבל יש לי איזה כלי שלא שייך לתקן, לא מתקנים סוג של חצוצרות וכן הלאה, לא צריכים לתקן כלום. התשובה היא לא פלוג. ברגע שחזל גזרו גזרה
על כלי נגינה בשבת, אז הגזירה חלה על כל הקטגוריה של כלי נגינה בשבת. זה נקרא לא פלוג. הרב עובדיה יוסף דן בשאלה הזאת, לגבי העניין הזה של הדלקת נרות שבת מול הדלקת נרות יום טוב, דווקא אצל אשכנזים. הוא משווה בין מנהג אשכנז למנהג ספרד. הרב עובדיה יוסף מביא את מנהג ספרדי, שגם בשבת וגם ביום טוב, הנשים מברכות ואחר כך מדליקות. מדין לברך עובר לעשייתן. זה הדין שרב עובדיה פוסק. הרב עובדיה מודע לזה שנשים אשכנזיות אינן עושות כך, אלא בשבת מדליקות קודם, שמים את הידיים ואז מבורכות. בסדר, זה הוא מודע לזה, זה המנהג. לא רוצה כרגע להיכנס למה עומד מאחורי זה, זה אחת מהסיבות שעושים את זה, כדי ליצור איזושהי מציאות שאני הולכת עכשיו לברך ופתאום זה כבר דלוק. למה זה דלוק? כבר שלפני שנייה הדלקתי, אבל בסדר. אז בסדר, אבל ביום טוב מאחר שמותר לכתחילה להעביר אש, אז ככה נשותינו מלומדות היטב, שככה הן עושות, שהן מבורכות קודם ביום טוב ואחר כך מדליקות. זה הנועל. אבל היו לא מעט פוסקים שסברו, שנשים אשכנזיות גם ביום טוב תעשינה הדלקת נרות בדיוק כמו בשבת. דהיינו להדליק ואחר כך לברך. מה הסברה? לא פלוג. לא פלוג, לא מחלקים. כיוון שזה יכול לגרום לאיזשהו בלגן. אפילו אחד מן הפוסקים, המגן אברהם, התבטא בצורה שהיום נשים פמיניסטיות לא היו כל כך שמחות לשמוע, אלא הוא חשב שנשים לא קיבלו חינוך, הן לא יודעות מה ההבדל, ולכן לא לבבל להם תורש. עובדה שנשים כן יודעות להבחין. וזה אחד מן הסיפורים בהלכה המעניינות והעניין ביותר, על אחד מגדולי הפוסקים, בעל הפרישה, שציטט את אמו, אמו בהלכה הזו, שביום טוב מבורכות ואחר כך מדליקות. וכולם מצטטים את הרבנית אמו של הפרישה, שהיא הייתה אחת בדורה, שהיא כן הייתה תלמיד חכם וכן הלאה. עובדה שבסופו של דבר לא קיבלנו במקרה הזה את העניין הזה של לא פלוג, אבל בהרבה הרבה תחומים כן מקבלים לא פלוג. הנה, אתן לך דוגמה מאוד פשוטה, מאוד מאוד זהירים לא לחצות את הכביש על אור אדום. בסדר, זה לא צריך להיות צדיק גדול, מישהו עובר על הכביש הוא רשע על אור אדום. אז רק מי שלא שודד את הבנק הוא לא צדק, מי ששודד את הבנק הוא רשע. אז מה קורה באיזה שבת ואין תנועה, ממש אין תנועה, והנה אתה עומד שם כגולם עד שאתה מקבל אור ירוק. האם חוצים את הכביש או לא חוצים את הכביש? אני בדעה שיחל על זה לא יפלוג. זאת אומרת, ברגע שמתחילים לומר, בשבת כן חוצים את הכביש, ברגע שמתחילים לעבור על הכביש באדום, בסיטואציה מסוימת, אז זה כבר יעבור ליום שלישי ויום רביעי גם כן, וכל אחד ואחד פשוט ילמד זכות על עצמו ויהיה מורה היתר לעצמו, למה עכשיו זה בסדר? זה בדיוק מה שהיה כתוב במקור הראשון, שאם בן אדם עובר עבירה ושנה, נעשית לו כהתר. פשוט זה הופך להיות דבר מותר, וזה מאוד מאוד, זה פשוט נורא. זה נורא שזה קורה. גם לעבור עבירה כגורם שאתה משפיע על מישהו אחר. זה הגמרא המפורסמת במסכת ברכות, שאם בן אדם מברך מבלי לברך, אוכל מבלי לברך, הוא נהנה מעולם הזה מבלי לברך, חבר הוא לאיש משחית, מקום מספר 12. מה זה חבר הוא לאיש משחית? מי הוא? ירבעם בן נבט. רגע, ירבעם בן נבט? חותר מחתיא את הרבים, מה חשוב? הוא הקים מקדש בדן ובית אל, והקים עגל שם ועבודה זרה. אתה רוצה להשוות דבר כזה, שהלכתי לברז מים ושתיתי מים בלי לברך שהכל? איזה קשר יש כאן? וחזר רצו להגיד, גם אתה יכול להיות חותר מחתיא את הרבים. איך? אתה הלכת לברז מים, באיזה פרוסדור של איזה בית ספר, איזה אולם, שתית מים בלי לברך,
והראו כמה תלמידים שאתה שתית מים מבלי לברך והעולם לא התמוטט. גם הם ישתו מים מבלי לברך. זאת אומרת, אתה פשוט סולל את הדרך, וזה, אז אתה הופך להיות חבר לאיש משחית. ולכן הדבר הזה מאוד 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 חשוב לקחת את הדברים האלו בחשבון. ואולי הדבר האחרון קשור לרגש של בושה, שזה גם כן עניין נפשי של בן אדם, לא כל אחד מתבייש לכל דבר, זה כבר משנה במסכת בבא קמא, הכל לפי המבייש והמתבייש. הלא בסדרי נזיקין, אם בן אדם גרם לנזק למישהו, אז הוא צריך לשלם נזק, צער, ריפוי, שבט ובושת. נזק זה עצם הנזק, יש מקום למדוד את זה. לפעמים בית משפט, בית דין, יכול למדוד את הנזק. צער, כמה עלה, כמה פיצוי מגיע לי בשביל הכאבים שקיבלתי מהמכה שנתת. ריפוי, אולי צריך להביא אותי לאמבולנס, לבית חולים, ותרופות, ומה לא, זה כסף. מישהו צריך לשלם את זה, המזיק. שבט, זה פשוט, אני מובטל מעבודה, אז דמי אבטלה צריך לשלם, ובושת. בוא נגיד שמישהו נתן לאישה איזה בוקס בעין, ויש לו איזה כל מיני צבעים בעין, אז זה לא נעים לה לצאת החוצה, זה מתביישת. וזה גם כן שווה כסף, אז זה נקרא בושת. אז גמרא מדברת על כך שבושת אצל אחד ובושת אצל השני זה לא אותו דבר. הכל לפי המבייש והמתבייש, כל אחד ואחד עם הרף של על מה הוא מתבייש לצאת החוצה עם איזשהו מכה. אבל בושה זה אחד מן הדברים של גורם וקטליזה, אפשר לומר, זרז לתשובה. הרמב״ם מביא את זה בלכות תשובה, הרי אני ניחמתי ובושתי במעשיי. הרמב״ם חוזר על זה, יתנחם ומתחרט על מה שהוא עשה. והגמרא מדברת על זה במקום מספר 15, במה שאנחנו אומרים כל יום ביום כיפור, חמש פעמים בסוף, בתום כל התפילות, בתפילה של אלוקיי, עד שנוצרתי, אין כדאי, כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי, קר וחומר בנמיתתי, הרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. כלי מלא בושה וכלימה. והדבר הזה לפעמים גורם לכך שבן אדם חוזר למוטב, בגלל שהוא פשוט מתבייש. והבושה הזאת היא רגש עמוק ללא צל של ספק. אז זה חלק מהעניין הזה, וזה בריא, אגב, שבן אדם יש לו את התכונה הזאת, כיוון שאדם שלא מתבייש בכלום, אוי ואבוי, אוי ואבוי. זה קשור לעניין של ביגוד, להתנהגות, והרבה הרבה תחומים, שהבושה הוא למעשה חלק מאוד מאוד חשוב בחיינו. אז מה שראינו למעשה, זה היה סקירה של כמה וכמה הלכות, כמה אמירות ברמב״ם, וכמה התבטאויות של רבנים בימינו. אני רק אסיים שאני זוכר כרב סולובייצ'יק פעם התבטא ואמר שכשהגמרא מדברת על כך, יש איזה ביטוי תנדו, אישה תמיד תעדיף להיות ביחד עם מישהו אחר מלהישאר לבד. הדבר הזה יש לזה השלכות רבות בהקשר לזוגיות והליכי גירושין וכן הלאה. היום זה במודה לומר שיש נשים שדווקא מעדיפות להישאר לבד, לפתח קריירה וזהו. והשאלה היא האם הדברים הללו שהם הם, הם יסודות בפסיכולוגיה, האם הם דברים שיכולים להשתנות מהדורות. אני חייב לציין שמורה הרב סולובייצ'יק היה בדעה שהוא חשב שהמצבים הנפשיים שאם האלו הם בלתיין של בריאת העולם, חלק בלתי נפרד מבריאת העולם, אבל אני לא בטוח שכולם יסכימו לזה, אני רק מעלה את זה כאפשרות שיכול להיות שהדבר הזה גם כן קשור לנושא של הפסיכולוגיה, והאם בני אנוש מסוגלים עם הדורות לשנות כיוון מבחינת העדיפויות שלהם, ואז זה עלול, אמור לשנות גם את
המצבים הנפשיים שלהם, זה בהחלט יכול לקרות במשך הדורות. אוקיי, אז דיברנו, ואני מקווה שאנחנו, עם כל הפסיכולוגיה הזאת, שלא צריכים ללכת לקבוע תור אצל פסיכולוגי, ואנחנו בריאים ושלמים גם בגוף וגם בנפש. ערב טוב. שלום, שלום. ערב טוב. שלום, שלום. שרון, סליחה.